פרק ראשון. היי לכם, כאן רועי ראובן, מנכ"ל שותף במכללת פסגות, ותודה שהצטרפתם אליי לפרק ראשון בסדרה למשקיע המתחיל. כשאתה מגיע לשוק ההון, מביא את הכסף שלך, שעבדת כל כך קשה עבורו, ומשקיע אותו בשוק. ללא ידע מוקדם, אתה צפוי לשלם על זה שכר לימוד. אנשים רבים מגיעים לשוק ההון ללא ידע כי שמעו איזה טיפ מחבר או קראו על המניה. בדרך כלל זה נגמר לא טוב. יהיו את אלו שיגידו, יש הכל באינטרנט, צריך טיפה לקרוא וקדימה לקפוץ למים. אז אני אומר, ממש לא. אמנם יש הרבה מידע באינטרנט, אבל אני רוצה לעשות לכם סדר ולתת לכם כלים מעשיים שהבנתי אחרי 20 שנות פעילות שלי בתחום. זהו מידע יקר מפז שכל סוחר חייב להכיר כדי להתמצע בשוק ההון ולהתנהל בצורה אחראית ומקצועית. כל פרק יהיה קשור לפרק הקודם, לכן חשוב לראות את כל הפרקים לפי הסדר. אני הולך לעשות לכם את זה קצר, שיטתי וענייני. אז בואו נתחיל מהבסיס, וככל שנתקדם אני אעלה הילוך. זהו הפרק הראשון מתוך סדרה של 12 פרקים. אני רוצה להתחיל דווקא מבוחן קצר. אני הולך לשאול אתכם 7 שאלות. אם אתם עונים כן, לפחות על 5 מתוכן, סדרת הסרטונים הזו תהיה מאוד רלוונטית עבורכם. 1. האם אתה מוכן לוותר בתחילת הדרך, למען המטרה, על הנאות כמו טיולים, טלוויזיה, תחביבים, כדי לפתח את עצמך בעולם ההשקעות? 2. האם אתה יודע להתמודד טוב עם מצבי לחץ? שנתי ושלווה לא הולכים טוב בהשקעות. משקיע אמיתי חייב לדעת להתמודד טוב עם לחץ. 3. סקרנות. האם אתה סקרן? האם אתה כל הזמן שואף ללמוד עוד ועוד? 4. רעב להצלחה. האם אתה שאפתן עם רעב לטרוף את העולם? בהשקעות כל יום קמים ליום חדש ומאתגר. אתה חייב להיות רעב להצלחה ולהילחם. 5. תוכנית עבודה כדי להצליח בעולם ההשקעות. לפני כל השקעה צריך לבנות תוכנית פעולה מסודרת. האם אתה מחשיב את עצמך כאדם מסודר? 6. הנאה. אתה חייב להניע את עצמך כל הזמן בתנאי שוק שהם משתנים ודינמיים. אתה אדם שיודע להניע את עצמך? קדימה. 7. מודעות עצמית. חשוב שכל משקיע יכיר את חולשותיו ואת חוזקותיו. חשוב שתדע כל הזמן לשפר ולשמור דווקא על החוזקות. האם אתה מכיר את החוזקות שלך? אוקיי. שמח אם הבנתם שאתם אכן מתאימים והסדרה הזו הולכת לתרום לכם בצעדים הראשונים בעולמות שוק ההון. בפרק הבא אני אעזור לכם להבין אילו סוגי משקיעים קיימים, ולאחר מכן תוכלו להחליט איזה סוג משקיע קיים בכם.